ערב טוב לכם צופים יקרים, ערב טוב גל. ערב טוב דנה. אמיר וטל עשו צעד ענק להגשמת החזון. חתונה עד גיל 30, ילד עד גיל 29. איתנו באולפן פרשננו לענייני אמיר ושיער, יוסי בלורית. ערב טוב יוסי, וכזה ערב גורלי, איך הזוג התכונן? ובכן דנה וגל, אמיר התכונן כבר 30 שנה לאירוע הזה. חשוב לציין שאמיר מתחתן מחר עם אהבתו השנייה. השנייה? תני לי! חם מהתנור עכשיו המצאתי קרח מהמקרר! קרח מהמקרר! אודי חרטה היה משרד הפנים, ראה את אמיר אברמוב שלנו מחליף את השם לאבי נימני נשמה בדם. חודש אחרי הכיר את מי שתהיה אשתו טל המתוקה, והשאר היסטוריה. תודה יוסי. כידוע דנה, אמיר שגדל בפייבטאונס, בן לרוחי המלכה והאשר הספורטיבי החתיך, כבר מגיל צעיר הצטיין בכל תחום אשר עסק בו. כתבנו לענייני הצטיינות, אודי בדיה, התלהבה אליו ליום של מצוינות בחסות כל בוים. מדורג מספר 1, יוסי סר. מדורג מספר 1, גילי פורן. הנה מדורג מספר 1, גל בקנד קלנסקי. הנה מדורג מספר 1, גיא רודריגז. ואחריו, אודי בקנד. והנה נכנסת המעודדת הראשית שלנו, טל ישועה. ככה נמצא איתנו אודי היונה, אחרי משחק נהדר, תצוגה אגדית. אודי, מה לקחת מאמיר של כל התצוגה האגדית הזאת? תשמע, קודם כל, אמיר לימד אותי מה זה כדורסל. הוא לימד אותי מה זה תפיסת משחק. הוא לימד אותי איך לבקש פאול, ישר אחרי שאני מחטיא. לימד אותי איך להיות יותר רגוע בהכל. יוסי, תעוף משם כבר! ומה הרוגע הזה מתבטא? הכל, אני לוקח את השידור, לא משנה מה עושים, שלווה, ובעיקר את הצעד וחצי הקסום, הוא לימד אותי שאני יכול לראות את הליבה מהמשחק. ראית פעם את אמיר מרים את זה? הוא שם משקולות, שני אנשים אחי שיעמדו על זה, עוד 14 עומדים על זה, הוא עושה אחד והולך הביתה. חזק! לא נשבר, עוד אחד. תשמע, אמיר לימד אותי כמה שאני יודע בחדר כושר, הוא מתאמן מספר 1, אבל קוראים לו אמיר משקולת. אחרי מילוי, פגז ספורטיבי, אור לגויים. כידוע, מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה פולניה, ואם אפשר, קצת ג'ים. למי שטרם מבין, כמובן שמדובר בטל גולדמן. ייתכן שמי מכם מזהים אותה מעברה הזוהר כהולכת מקצועית על הליכונים. בשנים האחרונות זנחה טל את הקריירה המבטיחה שציפתה לה על ההליכון לטובת קריירה כמהנדסת. למודאגים, הסירו חשש, טל עדיין נוהגת ללכת בזמנה הפנוי, היא הולכת לישון מוקדם. אם כן, שחקנית החיזוק הצחורה שהביאה משפחת אברמוב מפולניה, היא זו שלקחה את האליפות ועל הדרך גם את ליבו של אמיר. וכעת נעבור לכתבה שהכינה כתבתנו ציון השקרים. היי צילה, כן שטרים. אנחנו כאן הערב לסקר את חתונת השנה בביצה הצפון תל אביבית. החתן, אמיר, מאצולת כל בוידית במרכז שוסטר, והכלה טל, נצר לשושלת הבנקאים גולדמן. לאחר כמה שנים, החלו טל והאחיו הצעיר של אמיר מוסי ללמוד יחד בשנקר והפכו לחברים טובים. את הלמידה הקשה והמשלושים הם העבירו בבית משפחת אברמוב. ממש כאן הם החלו להגניב מבטים סביב השולחן. כבר אז רוחי ידע, אמיר מצא את האחת. השניים מכירים מימי החטיבה והתיכון הגימנסיה העברית הרצליה, ולמדו כל החברים של החתן והכלה. הבנות נהגו לשבת על הדשא ולהסתודד על חבורת הג'מה חתיכים י"ב שישבו על הספסלים. צילה, כולם מחכים לראות מה תלבש הכלה. כן שקרים, האם החתן ילבש חליפה בכחול צהוב? האם הם יצעדו לחופה עם השיר מכבי שלנו, מכבי תל אביב? כל זאת ועוד, הערב בחתונה. אכן מרגש. ועכשיו נעבור למשהו מהלב. כמה חברים החליטו להפתיע ולברך את הזוג ליום המיוחד. איך אתם מחכים לזה? אלרועי כהן ושיר אלמליח של רמת אביב ג' מתחתנים. תודה רבה על ההרצאה והאהבה אינסופית. מזל טוב חמודים.
ממני, מאיציק זוהר, מאייל גולן, מכל צוות וואן, וכלה חמודה. שמחי לי רגע, אמיר, אני אוהבת אותך. מזל טוב. אני חושב שהמעבר של אמיר משיטת המשחק של סוזה לזו של אוסקר היא זו שהשיגה לו את טל בסופו של דבר, כי שיטת המשחק של אוסקר היא יותר שיטתית, עוד מסירה ועוד מסירה, עוד ניסיון כיבוש ועוד ניסיון כיבוש עד שהשיג את המטרה. ככה מתנהג אוהד מכבי אמיתי. אמיר יא בצל, טל, המון מזל טוב. My God, I'm so excited! טל ואמיר, מזל טוב on your wedding night. מאחלת לכם המון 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 הצלחה. And remember, פרגון, אימון והבנה, והכל יצליח. וטל, שיהיה לכם הרבה מזל טוב לחתונה, הרבה אושר ובריאות ביחד, שתצליחו ותביאו הרבה ילדים חמודים. מזל טוב. אהובים שלנו. וטל ואמיר היקרים, שיהיה לכם הרבה רגעים מאושרים, שתדעו רק ימים טובים, שמחות ואושר, זוגיות מופלאה, ושתהנו מכל החיים. אוהבים אתכם מאוד. טל ואמיר, טל, אני מקבלת אותך בברכה, בחיבוק חם לתוך המשפחה. תמיד אמרתי לרוחי שאת אהובה עליי, החיוך על פנייך זה הסמל המסחרי שלך, ואנחנו רוצים לאחל לך המון המון בריאות והצלחה לך ולאמיר, שתהיו תמיד אחד לצד השני. אנחנו אוהבים אתכם. אמיר שלי, אני גאה בך. תהיו מאושרים, אנחנו מאוד מאוד שמחים מהשידור. ועם זוגיות כמו שלכם, אדוקה ומדוקדקת ולרגע לא משעממת, אנחנו בטוחים שתצליחו בכל דרככם ומעשיכם. מזל טוב והמון המון בריאות, אוהבים כל המשפחה. ברור, מלאו את הארץ. ערב טוב, תודה שהייתם איתנו, טל ואמיר, המון מזל טוב. רגע! מה אתה עושה פה? כמה אברמוב לסיום? בבקשה, כמה אברמוב לסיום. אברמוב ראשון, הבן של טל ואמיר? אוקיי, פרי אהבתם של אמיר וטל, מלאכת מחשב. תודה רבה, אשר, לילה טוב. כן, אברמוב שני. טל גולדמן מקבלת מכה בטיול. טל גולדמן מקבלת מכה בטיול ונשארת רגועה. רגע, אברמוב שלישי. אמיר אלה שלי נוקע את הקרסול לפני החופה ומתעקש לשבור את הכוס. בבקשה, אמיר שלנו הגיבור מתעקש לשבור את הכוס לאחר שנקע את רגלו. לסיום חבר'ה, תודה רבה, הרבה מזל טוב וקליפ קטן מכולנו. תודה. מצא את התיק שלה, אתה כבר ידע שהוא האחד, הוא האחד. מאז הם ביחד, אהבה שפורחת, מתחתנים. מהר מאוד היא עברה לגור איתו, אפילו שאין לה חולצת טריקו ירוקה. מה קשור ירוק? אמיר צהוב בלב, למרות שטל כתומה אותה הוא אוהב. ואז בגיל 30 טל לקחה אותו לצפון, אמיר הפתיע אותה, ביקש את ידה. ביקש את ידה, היא אמרה לו כן, ויחד נזדקן, מתחתנים. שבת בבוקר, הם כבר מטיילים,
באוטו האדום את הארץ חורשים. היום היא הקלה, חכו יש הפתעה, כאן המון חודשים, והכנות מפרחות. היום זה היום, אמיר מתרגש, עם זאת קצת חושש, היא לא תישן בשש. אמיר, אתה מרגיש אנרגטי, אמיר? אתה יכול לעלות לי קצת הגבוהים, אני מרגיש שאני לוחץ. טלי, איך השיער, טלי? מה תודה?